אוקיי, אז קודם כל לא שחיתי בכלל חתירה. אני שוחה היום קילומטר ביום, כאילו זה מה שאני שוחה, כי זה הזמן שיש לי, וזהו, ויכולתי לשחות את זה בסיום התוכנית, ואני ככה גם שוחה עד עכשיו. מאוד מאוד נהנית מהדבר הזה, אני חושבת שהסגנון הזה הוא מאוד מאוד נכון לגוף, הוא בריא, זה מה שמשמעותי. המלצתי מאז להרבה אנשים, פשוט שזה דבר חשוב, בעיקר לאנשים ששוחים, אבל גם לאנשים שלא. בשבילי זה שחייה נפלאה, אני חושבת שזה סגנון מאוד מיטיב, וכמובן שאני ממליצה בחום.